אתה זקן מגיל מאוקראינה שמדבר על נשים בצורה לא מכובדת, מתפאר איך שהוא משפיל אותן. איפה אתה? איפה אני? שמחפשת ללך גבוה למי איתי למסע. איפה אתה? רחוב מלוכלך מטונף שאף אחד לא מרים בכלו. איפה אני? חפש לנקות את החברה מהלכלוך והתינופת והאדישות חוסר המשמעות. איפה אתה? איפה אני? האם ניפגש ולפגוע אחד בשני ולהשפיע לחיוך? איפה אתה? איפה אני? דלת ממך. איפה אתה? איפה אני? אתה גופני וכל כך לא רוחני. איפה אתה? איפה אני?